ואנחנו עם חבר הכנסת לשעבר משה פייגלין, יושב ראש מפלגת זהות, שלום לך. שלום אורית. תכף נדבר על הפריימריז שלכם, אתה רוצה להגיב לדברים של ראש הממשלה נתניהו? אני דווקא רוצה להגיב לאופיר. קודם כל אני שמח שמפלגת זהות בראשותי תרמה לאופיר וחבריו את התוכנית המדינית שלהם. פשוט עשו העתק הדבק מתוך מצע זהות. באמת ככה אתה מכיר את חבר הכנסת סמוטריץ' שהוא עושה העתק הדבק? מה לעשות, לפחות אין קרדיט. אני מאוד שמח. אגב, הוא לא היחיד. חברת הכנסת זהבה גלאון לקחה מאיתנו רעיון הפריימריז הפתוחים. חבר הכנסת ישראל אייכלר לקח את רעיון הצבא המקצועי. אתם ממש סטארט-אפ. קיצורו של עניין, יש כאן בהחלט מפלגה חדשנית מאוד, מדברת אל קהלים וציבורים רחבים מאוד, מנוסחת היטב במצע של למעלה מ-300 עמודים. ההבדל הוא שאצלנו כל הנושאים הללו הם קוהרנטיים, חלק ממצע שלם אחד, ואנחנו גם מתכוונים ליישם אותו. מה לא קוהרנטי ממה שאומרים אנשי האיחוד הלאומי? זו מפלגה ותיקה, גם שהיא קטנה. אין לי שום דבר נגד אנשי האיחוד הלאומי, באמת חוץ מהנושא הזה של הקרדיט, קצת כבוד, אבל מעבר לזה הכל בסדר, ולהפך, אני באמת שמח שהרעיונות מהדהדים ונקלטים. מה שאתה אומר שיש יותר ממפלגה אחת שרוצה לעשות טרנספר לפלסטינים. אף אחד לא מדבר על טרנספר, ממש לא. אבל הדיבור אך ורק על נושאי התנחלויות, ואך ורק על נושאים מדיניים. אצלנו נושא המדיני הוא השער השביעי במצע. אנחנו מדברים על כלכלה, אנחנו מדברים על שיטת השוברים בחינוך, אנחנו מדברים על מעורבות מינימלית של המדינה בחיי האזרח, צמצום הממשלה מ-30 שרים ל-11, פתרון של נושאים של תחבורה וכדומה. מדברים אל כלל הציבור בישראל ולא רק על אחד הסקטורים שלו. כן, ואתה רוצה להגיד משהו על ראש הממשלה בנימין נתניהו שמדבר על בנייה בארץ ישראל? אני התקשיתי להסתיר את החיוך כששמעתי דבריו. יש איזשהו גבול הציניות, כן? האיש שבאמת תמך בהתנתקות, האיש את הזכרת, נאום בר אילן, שתי מדינות לשני עמים, האיש שחיבק את ערפאת, האיש ששחרר אלפי מחבלים. עזבי, בסדר, אתה יכול גם ללמוד בצד הזכויות הרבה דברים טובים שהוא עשה בשנים שלו, לא? כן, בואי נשמע, מה למשל? אני שואלת אותך. לא יודע, תספרי לי. כן, הכל רק, אפשר לצבוע רק בצבעים שחורים? לא, היה דווקא משהו מאוד חיובי, אני חייב לומר, ואני גם כתבתי על כך. אני מאוד אהבתי את ההחלטה שקיבלה הממשלה ושהביא לממשלה השר בנט, הרעיון לשלוח $1,000,000 לקהילה היהודית ביוסטון, טקסס. את זה מאוד אהבתי. כן, באמת אהבת את זה? כן, חשבתי שיש כאן באמת אמירה מאוד, העובדה שמדינת ישראל במקום תמיד לקבל מיהדות התפוצות, הופכת להיות זו שנותנת להם ובעצם אומרת להם, מקומכם איתנו, אותי מאוד חיממה את ליבי. ואם תזכיר לי עוד משהו חיובי, אני אשמח לדבר עליו גם כן, אבל אין הרבה כאלה. בוא נגיד ככה שהמדינה נמצאת בצמיחה כלכלית, שאין אחוז האבטלה מאוד נמוכים, שרוב הישראלים שמחים לחיות כאן, שהביטחון האישי בסך הכל בסדר. יש עוד שורה של... למה אתה מחייך? אני מחייך משום את יודעת. משום שהתמודדת מול בנימין נתניהו על ראשות הליכוד ולא הצלחת, ובסוף מה שקרה זה שהוא... אורית, לא. לא נעים להגיד, הוא סילק אותך מהליכוד, הוא הצליח. אין לי שום בעיה לפרגן לדברים שאני מעריך ומאמין בהם. הזוג הצעיר הישראלי עובד הכי קשה במערב, מרוויח הכי פחות ומשלם הכי יקר, ובואי נראה את הילדים שלנו מצליחים להשיג דירה, וזה כאשר אנחנו באמת מדינה עשירה, ויכולים עוד להיות עשירה הרבה יותר. אבל אתה תומך בגישה הכלכלית של ראש הממשלה נתניהו, אתה בא מהזרם הליברלי. אורית, על מה את מדברת? לא? מה, אתה סוציאליסט? אין לראש ממשלת ישראל ולממשלת ישראל גישה כלכלית. אין להם גישה בכלל, אין אסטרטגיה, יש להגיע ל-12 בלילה ומחר נראה. זה נכון שפעם היה גוש חירות ליברליים והיו רעיונות שכאלו. מדינת ישראל נמצאת במקום ה-80 במדד החופש הכלכלי, ליד מדינות הרבה אחרי מדינות שנחשבות לסוציאליסטיות במערב אירופה. על מה אנחנו מדברים? כאן בישראל לא יודעים מה זה קפיטליזם אמיתי, מה זה חופש כלכלי אמיתי. אילו היינו שם, עם ישראל היה עם חופשי באמת, עם עשיר. העושר הזה לא מחלחל, וההוכחה הכי פשוטה לכך היא שמעולם לא הגיעו לכאן גלי עלייה ממדינות החופש, ממדינות עשירות, רק ממדינות עניות. כלומר, עם ישראל מדבר ברגליים. התשובה לשאלה הכלכלית נמצאת ברגליים של העולים. העולים תמיד מגיעים לכאן באלפיהם, בגלי הגירה, רק מרוסיה,
ממדינות ערב, סימן שלפחות ברמת הביטחון האישי יש כאן ביטחון. ראית פעם גלי הגירה מאוסטרליה ומארצות הברית? מצרפת הגיעו בשנים האחרונות. ורובם מהגרים מכאן, חזרה לקנדה ולארצות הברית. פשוט המציאות אומרת את שלה. אבל בואי נדבר על זהות, יש לנו היום... בדיוק, יש לכם פריימריז היום. איך מנהלים פריימריז במפלגה שהיא מפלגה חדשה, נכון? חלק גדול מהציבור הישראלי בכלל לא מכיר את המפלגה הזאת, למרות הפרומואים שעשית לא מזמן ברדיו. מי בכלל מתמודד ומי יכול לבחור ואיך? קודם כל את צודקת, נכון להיום, לפי סקר מאוד מאוד מקיף שעשינו עם קמיל פוקס, אותי מכירים, ברוך השם, היית חבר כנסת, בכל זאת. הרבה יותר מחברי כנסת, 84% מהציבור. וגם נתניהו עשה לך בכל זאת, כן, יותר אני חושב מרוב שרי הממשלה אפילו, וזה עוזר לנו כמובן, אבל את המפלגה מכירים היום 29%. יותר ממה שחשבנו בשלב הזה, זה לא פשוט, כשלא עושים לך רוח גבית של התקשורת, מה שעשו ליאיר לפיד או לכחלון, להתחיל להביא את המודעות, הציבור, כשליש מהציבור... להאשים את התקשורת? לא, לא מאשים אף אחד, אני רק אומר, המציאות הנתונה היא שאנחנו עושים את דרכנו כלפי מעלה, ובכל זאת התפקדו אלפי חברים לתנועה, הייתה לנו ועידה לפני כחצי שנה, בהנגר 11 בתל אביב. נכון, דיברנו אז. נכון, תודה לך, הנה, דיברנו. אתה רואה? התקשורת לא מדירה אותך. אורית, אני לא מתלונן, אבל הגיעו אלפי אנשים. באמצע השבוע, אני לא מכיר עוד מפלגה שמסוגלת לעשות דבר כזה, אלפי אנשים בעולם הכי גדול בתל אביב. ואיך מתנהלים הפריימריז היום? התפקדו. עכשיו יש כאן שני שלבים. יש לנו כרגע כ3,000 מתפקדים. הם רק בעלי זכות הבחירה? רק הם, אנחנו לא עשינו שום מפקדי ארגזים, אלו מתפקדים אידיאולוגיים, ממש מדודים. אז 3,000 איש הם אלה שיבחרו? 3,000 איש, קרוב ל-40% כבר בחרו, זה קורה עכשיו. איך הם בוחרים? בקלפי או באינטרנט? ויש לנו 15 איש, רק אני אסביר במהירות. יש לנו 15 איש שמתמודדים על קולותיהם. ה-15 שיבחרו מבין 25 המתמודדים, יעברו לשלב נוסף ומרגש לא פחות, שזה פריימריז פתוחים. כלומר, אני לא יודע במי את תומכת, אבל גם את וגם כל אדם אחר בישראל יוכל לדרג את 15 אנשים שחברי המפלגה בחרו. מה, זה כמו הליכודניקים החדשים? כלומר, אתם תוכלו... אנשים מבחוץ יוכלו להשפיע על המפלגה שלכם פנימה? לא, הנבחרים הם חברי זהות. נבחרו, הפאנל הראשוני נבחר דרך... איך נבחרו אותם 25? 15 הראשונים ברשימה נבחרים היום על ידי חברי התנועה בלבד. אבל מקרב מה? מקרב ה-3,000? לא, איך... מקרב ה-3,000. מקרב ה-3,000, אוקיי. הציבור הרחב, מי שיוכרזו בחירות, יוכל דרך אפליקציה, כפי שזה קורה היום, לדרג אותם. כלומר, מה שאנחנו אומרים בזה, מפלגת זהות, היא שאנחנו לא מפלגה סקטוריאלית, אנחנו במפלגה שבאה לשרת את כלל ישראל, והדעה של כל אזרח ישראלי חשובה לנו, ולכן הוא יוזמן... בין אם הוא יצביע אחר כך הזהות ובין אם לאו. אפילו אם הוא חבר כנסת של מפלגה אחרת, אני אגלה לך סוד. אמרה לי חברת כנסת של מפלגה אחרת, באמת, יודעת, יש לי היכרויות, מה לעשות, הייתי פה ועוד אהיה פה בעזרת השם. אמרה לי, אני מתכוונת להצביע בפריימריז הפתוחים שלכם, כי חשוב לי לקדם נשים גם אצלך ברשימה. ובאמת קרוב למחצית, בין שליש למחצית מהמתמודדים. אתה כבר נבחרת, למי ששואל את עצמו אם אתה מתמודד, אתה כבר נבחרת ליושב ראש. לכמה זמן, לכמה שנים? אני נבחרתי באותה ועידה, עד הבחירות הבאות. שיהיו מתי? יש כבר מועד לה? לבחירות הקרובות ולבחירות הבאות. אחרי הבחירות לכנסת, כלומר, אז יערכו בחירות. רק להשלים מה שאמרתי קודם, כשליש באמת מהמתמודדים אלו נשים, כ-40% דתיים, משהו פחות או יותר אקוויוולנטי לאוכלוסייה הישראלית, מפלגה שיש לה חזון אמיתי, שיש לה מצע מפורט, רעיון של חירות ושל זהות משולבים יחדיו, בוודאי תקרוץ לציבור הרחב. אז זהו, ראיתי דיברנו, אמרת לי, מה פתאום אנחנו לא בעד טרנספר וכו', ראיתי שברשימת המתמודדים נמצאת גם דוקטור ניצה כהנא, אז היא הייתה במנהיגות יהודית בתוך הליכוד, עד כמה שאני זוכרת, ואז נשבעתם בנקיטת חפץ, שאתם מצביעי ליכוד, והצבעתם ליכוד. עכשיו היא מתמודדת ברשימה של מפלגת זהות, היא קלטו של הרב מאיר כהנא, מי שיצא מחוץ לחוק. הרשימה שלו יצאה, היא שייכת לאגף המאוד מאוד ניצי, ימני. היא גם דוקטור לביולוגיה, אימא ל10 ילדים. זה נכון, כל הדברים האלה נכונים. כלומר, מה... לא, אני מדברת על הקו האידיאולוגי, שאולי מסתתר מתחת למה שאתה מנסה להציג, לפסדה שאתה מנסה להציג. אין מפלגה
אין מפלגה ליברלית בישראל בכלל. אין מפלגה ששמה על השולחן במצע מפורט ומסודר את קווי המדיניות שלה יותר מזהות. היום הגישה היא שאין יותר אידיאולוגיה, אין יותר קווי מדיניות, הליכוד בכלל לא הציג מצע. לא, בסדר, אבל שואלת אותך על העניין הזה של... מי שכן מציג מצע, את שואלת אותי עכשיו על שם משפחה של מועמד, זה מגוחך. זה לא על שם משפחה, אני שואלת אותך על תפיסת עולם, כי עד כמה שאני זוכרת, אז אני עונה לך על תפיסת העולם. היא הייתה ניצית גם בהיותה בליכוד, אני משערת שהיא לא שינתה את עמדותיה. גם אני לא שינתי את דעותיי, ואילו באמת היו מאזינים למורכבות של מה שאנחנו אומרים, הדברים היו הרבה יותר פשוטים וברורים. אנחנו משלבים זהות מוצקה מאוד, גם טריטוריאלית, גם ביחס לארץ ישראל, נאמנות מלאה לארץ ישראל, כלומר עיצוב הזהות שלנו, ביצור הזהות שלנו, הגנה על הזהות הלאומית והטריטוריאלית שלנו. יש לכם גם ערבים ברשימה? שנייה, תני לי לענות לשאלה הקודמת. מצד אחד זהות מלאה, מצד שני חירות לכל אדם להיות בדיוק מי שהוא רוצה להיות כאשר זהותו מוגנת. יש לנו גם מתפקדים לא יהודיים ברשימה, כל אחד מהם יכל גם לרוץ לכנסת, בהחלט שכן. אנחנו לא בודקים אם אתה דתי או חילוני, עם מי אתה הולך לישון ובאיזה מסעדה אתה אוכל. אנחנו באמת המפלגה... הפרדת דת ומדינה, רפורמים, קונסרבטיביים, יובה, אז בבקשה, אם את שואלת בנושא הזה, אנחנו רוצים, כמו שאמרתי קודם, את כל הזהות והארץ, אבל כמה שפחות מדינה, כמה שפחות מעורבות של המדינה בחיי האזרח, כולל בנושאים של דת ומדינה, והמצע שלנו מסביר בדיוק כיצד מחזקים את זהותה היהודית של מדינת ישראל, דווקא על ידי כך שמרחיקים את הממסד הדתי מחיי האזרח. מה עם החלשים בחברה הישראלית, כמו הנכים למשל, כמו אנשים שמדינת ישראל לפעמים זונחת אותם? קודם כל אנחנו מדברים על כך שמה שיש עכשיו הוא הרצפה. יש לנו הרבה מאוד רעיונות חדשניים וגישות אחרות לגמרי לגבי מערכת הבריאות, לגבי מערכת הסעד. את יודעת למשל, אורית, ש80% ממה שגובה הביטוח הלאומי לא חוזר אל הנזקקים. לאן הולך? לתקציב המדינה, זה פשוט סוג של מס. 80%. תארי לך שאת הביטוח הלאומי אנחנו מפריטים אל 4-5 חברות בארץ, בעולם, לא משנה, הפרטה אמיתית, מחייבים את הביטוח הלאומי לתת כרצפה את מה שהוא נותן היום, ועכשיו על 80% רווח שלכאורה יש לכם, לאותן חברות, כן, ומי לא רוצה להתחרות על דבר כזה, תתחרו על הלקוחות, תציעו קצבאות יותר גדולות לנכים, תציעו שירותי בריאות יותר טובים, יש המון כסף, או בתחום של החינוך למשל, את יודעת שתקציב החינוך הוא הגדול ביותר במדינה, יותר מתקציב הביטחון. כל אזרח יכול לדעת את זה בקלות רבה, כן. 3,000 שקל לכל תלמיד בישראל בכל חודש. הילדים שלנו רואים 3,000 שקל ממשרד החינוך. מה יקרה אם ניקח 2,000 שקל וניתן אותם כוואוצ'רים, כשוברים להורים, לממש בכל בית ספר שירצו? תארי לך איזה תחרות על חינוך. נדמה לי שלהב 433 יקרוס. זה מה שיקרה, כתוצאה מהרעיונות הטובים שלך. כל מקום בעולם שזה נוסע, זה הצליח בגדול מלבד צ'ילה בגלל סיפורי שחיתות באמת. אבל בכל מקום בעולם זה הצליח בענק, כי המערכת מתחרה לחנך את הילדים שלנו. מילה אחרונה בכל זאת על הליכודניקים החדשים, שכל הזמן משווים אותם למנהיגות יהודית, והניסיון להשתלט מבפנים או מבחוץ על הליכוד. קודם כל, אתה מברך על התופעה הזו? אתה מכיר אותם, את החבר'ה האלה? תראי, אני חושב שאילו היינו מתפקדים בזמנו למרץ או למפלגת העבודה, אפשר היה לעשות את ההשוואה בינינו לבין הליכודניקים החדשים, אבל בסך הכל מה שהתופעה הזו מבטאת היא ייאוש של ציבור ישראלי. הם לא ליכודניקים באמת? אני עונה. אני חושב שמה שהאנשים הללו, בסך הכל אלו אנשים אחראים שרוצים להשפיע. רוצים להיות מעורבים ורוצים להשפיע על עתידה של מדינת ישראל, ועל הנקודה הזו אני כן מברך, אבל צריך להסביר איך זה קרה. זה קרה כי המפלגות הפכו להיות מפלגות אווירה, מפלגות שהרעיון משרת את האנשים ולא האנשים את הרעיון. וכבר אין הבדל בין השתי מדינות לשני עמים של נתניהו לאלו של, אני יודע מה, בוז'י הרצוג או אבי גבאי. אין הבדל בין חלוקת הארץ של לפיד לחלוקת הארץ של בנט. אז בן אדם שבעצם אין לו דמוקרטיה רעיונית. הוא יכול להצביע בין הרבה אנשים או מפלגות, אבל הוא יכול להצביע רק עבור רעיון אחד. ונקראת בידו ההזדמנות הפוליטית, כן להשפיע מתוך מפלגה, עושה את זה, אבל היום כבר אין צורך. כי יש את זהות. מפלגה שהיא גם רעיון וגם אנשים. היום זה יום הפריימריז שלנו, זה יום חג. אני חושב שגם מי שלא מסכים עם כל מה שאנחנו אומרים, חייב להודות שהפוליטיקה הישראלית והתרבות הפוליטית בישראל מקבלת היום מתנה גדולה. משה פייגלין, תודה רבה לך.